ואנחנו בעיצומו של סימן קכ"ו, כשדיברנו על המצב, על המצב של אדם הראשון לפני חטאו ואחרי חטאו, נכון? וגם דיברנו על מצבו לעתיד. זאת אומרת שהמצב שבו נברא האדם הראשון בפועל הוא מצב בינוני, המצב שלנו אחרי החטא גרוע יותר, והוא עתיד להגיע למצב עילאי לעתיד לבוא. רק שהמצב העילאי של עתיד לבוא כבר תוכנן, כלומר הוא מבחינה מסוימת כבר קיים בכוח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יבוא. ותראי, כי הגופניות במהדורה של מכון רמח"ל זה בעמוד קנ"ג. ותראי, כי הגופניות של אדם הראשון קודם חטאו, היה כערך הרוחניות אשר לא עתה. כלומר, אם אתה היית נפגש עם גופו של אדם הראשון לפני החטא, היית משוכנע שפגשת נשמה. זה מה שהוא אומר. כך שבעצם הגוף של אדם הראשון איננו גוף, אלא ישות רוחנית, שהיא נקראת גוף כי היא עוטפת מדרגה עליונה ממנה, שהיא הרוחניות שלו. צבע חשוב הרוחניות שלו איך היה. כן, בדרך כל וחומר. כן, בבקשה אדוני, דבר נא. יש הקשר בין הרוחניות שלו אז לרוחניות עכשיו, חוץ מזה שהם עושים אותו? האם יש קשר? שאלה יפה מאוד אתה שואל. האם יש קשר בין הרוחניות שלו אז לרוחניות שלו, סירה, בין הגופניות שלו אז לגופניות שלו עתה, מלבד זה שזה עוטף? מן הסתם שכן. כן, כלומר, נאמר כך, הגופניות שלנו עתה, שהיא חומרית, היא השתלשלות, התעבות, אפשר לומר, של התכונה שהייתה לגופניות שלו אז, שהיא מלבד היא אותה עוטפת, היא גם מבחינת גוף קיבול, כלי קיבול. כן, הדברים מתחברים למה שהסברנו פעם על דברי הראב"ד התמוהים בהלכות תשובה, אתה זוכר? לא. מה שהסברנו בזמנו, הרי הרמב"ם בהלכות תשובה, כשהוא מדבר על מצב הנפש הזוכה, כן, הנפש שזוכה לנצחיות בעולם הבא, הרמב"ם סבור שהנפש בעולם הבא אין לה גוף. והוא הדין גם אחרי תחיית המתים. זאת אומרת, המצב שבו נמצאת הנפש אחרי המוות, כלומר בנפש הצדיקים, זה זהה למצב שבו תהיה הנפש אחרי תחיית המתים. במילים אחרות, זה שהנפש חוזרת אל הגוף, זה דבר זמני. האנשים שעתידים לחיות בתחיית המתים, אומר הרמב״ם, הם יחיו חיים טובים, ארוכים ונעימים, ויחזרו למות עוד פעם כדי לזכות לחיי העולם הבא בנפש בלא גוף. כך שאין הבדל מהותי בין מה שהרמח"ל מכנה עולם הנשמות לבין העולם שאחרי התחייה, לפי הרמב״ם. בסדר? אבל הראב"ד לא אוהב את הדברים של הרמב״ם. הראב"ד כותב, דברי האיש הזה בעיניי כדברי מי שאומר אין תחיית המתים לגופות כי אם לנפשות בלבד. וכן נפשי לא הייתה דעת רז"ל על זה, והוא מביא מספר מקורות לכך שתחיית המתים תהיה גם לגוף. אמנם הרמב״ם לא חלק על זה, אבל הראב"ד רצה להוציא מידי הדעה שאומרת שאפילו תחיית המתים לא תהיה לגופות כי אם לנפשות. הראב"ד רצה להוציא מן הדעה הסבורה שתחיית המתים אפילו תהיה רק לנפשות ולא לגופות.
ודאי לא דעת הרמב״ם. אבל אומר הראב"ד, דברי הרמב״ם קרובים לדעה הזאת. כי הרי אם אחרי תחיית המתים צריך למות עוד פעם, עולה השאלה המתבקשת, בשביל מה צריך תחיית המתים בכלל? מיותר. כן? הרי אם אתה אומר שמלא התכלית זה בלי גוף, אז בשביל מה להכביד על הנפש שהיא תחזור עוד פעם לגוף? לכן אומר הראב"ד, לא נכון מה שכותב הרמב״ם, אחרי תחיית המתים הגוף יישאר נצחי. אבל הוא מוסיף אחר כך עוד משפט תמוע קצת, הוא אומר, אבל אפשר שיעשה את גוויותיהם חזקות וזקות כגוויית המלאכים. שזה אני לא יודע מה זה גוויית המלאכים, אבל כנראה לראב"ד זה מאוד חשוב שיהיה גוף. אחר כך עוד דברים תמוהים, נמשיך עם זה. הרמב״ם אומר, ולטובה הזאת, השמורה לצדיקים, קראו חכמים בשם סעודה. איפה הרמב״ם לקח שקוראים לזה סעודה? יש מדרשים. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים. ובאחד התיאורים של הסעודה שעתידה להיות לצדיקים, נאמר שבסוף הסעודה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות זימון, והוא פונה אל הצדיקים, הוא פונה לאברהם אבינו ואומר לו, אברהם מכובד. ואברהם אומר לו, אני לא יכול, יצא ממני ישמעאל. אז הוא פונה ליצחק, אומר לו, יצא ממני עשיו. פונה ליעקב, אומר, נשאתי שתי אחיות שאתה עתיד לאסור בתורתך. אומר למשה, אולי אתה? משה אומר, לא יכול, אני לא נקברתי בארץ. אז הוא פונה ליהושע, יהושע אומר, לא היה לי בן. אז בסוף, אף אחד שמע, כולם שותקים, דוד המלך, שבלי שהזמינו אותו, לוקח את הכוס, ואומר, לי נאה לברך, כוס ישועות אשא. מה? אז שואל הראב"ד, כשהרמב״ם אומר שהטובה השמורה לצדיקים היא הנקראת סעודה, אומר הראב"ד, ואם זו הסעודה, כלומר בלי גוף, אין כאן כוס של ברכה, וטובה הייתה לו השתיקה. לא כל כך מובן. מכל הסיפור של הסעודה, שהיא בוודאי לפי דעת הרמב״ם משל, לא הפריע לראב"ד אלא הפרט הזה, שאיפה כוס של ברכה. נכון? מה? הרי אם כל הסעודה היא משל, הפשוט שהרמב״ם יאמר, גם הכוס היא משל. כי בכל סעודה יש כוס וכדומה. וכי תשובה זו נעלמה מעינו הבדולח של הראב"ד. אתה מבין את השאלה שלי? התשובה היא שהראב"ד מסכים שהסעודה זה משל. והוא מסכים שהכוס זה משל. אבל משל למה? בסדר, זה משל, אבל משל למה? תשובה, הכוס זה משל לגוף. כי הרי מה הוא כוס אם לא כלי קיבול? מה זה הגוף? זה כלי קיבול. אז הכוס של ברכה, להרים את הכוס, הכוונה לרומם את הגוף. ולכן הראב"ד יש לו קושיה אמיתית על הרמב״ם, אם מבינים את עומק דבריו של הראב"ד. ורמח"ל הולך בכיוון שהוא בעצם בין שניהם. יש גוף, זה חשוב, רק שזה לא הגוף החומרי כמובן, אבל אינטראקציה בין חלק פעיל לחלק סביל, בין פועל לנפעל, חייב להיות גם בנצח, על מנת שתהיה עלייה אינסופית. כאן צריך קצת יותר להסביר. מה? לא, ממש לא.
הגוף שלנו מזדכך. בדיוק, בדיוק. ואני אסביר לי מה הכוונה. זה בדיוק הנקודה החשובה. לפי הרמב״ם, הישארות הנפש יוצרת מציאות מוניסטית, אחידה. יש נפש, נקודה. נפש האדם היא אחת. גם הנפש ההיא הנצרית היא אחת. וזהו, דבר שהוא אחד לא מתקדם. הוא תקוע במדרגתו. לרמב״ם זה לא מפריע, כי האידאל זה צדיקים יושבים. מה זה יושבים? אומר הרמב״ם, בלא עמל ובלא יגיע. נקרא יושבים. זה הענה, נהנים מזיו השכינה. כלומר, הם נהנים מההשגה שהם השיגו בעולם הזה, לפי חוכמתם, ואז הם נשארים במצב הזה, בכיף נצחי כזה. בסדר? כן, אבל זה יודע מה זה הדבר הזה. עכשיו, לעומת זה, לפי הראב"ד וגם בעצם לפי הרמח"ל, יש אינטראקציה בין הגוף לנשמה. הנשמה מזככת את הגוף, והגוף המזוכח נותן לנשמה להעיר בו יותר. ואז הנשמה מהירה יותר ומזככת יותר את הגוף שנותן לנשמה עוד יותר לזכך. ואז יוצא שיש עלייה אינסופית. וזה בבחינת מה שאמרו חז"ל, צדיקים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, כדי להימלט מן השעמום הנצחי שאתה רומז לו. בסדר? אז כך שיש צדדים כאלה, צדדים כאלה. כן, דבר נא. הצדיקים לא רוצים לברך כי יש להם פגם. פגם בהיסטוריה. זה הביא את ישמעאל, זה הביא את יצחק, זה הביא את עשיו. וייתכן גם שפגם בהיסטוריה מורה על פגם בהשגה הנשמתית. אלא שדוד בא לכלול אותם. בסדר? כן. לא, לא אמרתי את זה. אמרתי שלפי הרמב״ם שאין אינטראקציה בין גוף ונשמה, כיוון שאין יותר גוף, אז הנשמה היא סטטית. אבל למאן דאמר שיש גם נשמה וגם גוף אפילו בעולם הבא, אז הנשמה היא דינמית. נכון, הכל מתרומם. בסדר. מה שתיארתי זה בעולם הבא. כן, אבל איזה פעולות הם יכולים לעשות? פעולת הזיכוך, כפי שלמדנו בשיעורים הקודמים. כן, שיש פעולת הזיכוך. מה פירוש הדבר? שהנשמה מזככת את הגוף. ואז הגוף, במקום להוות מסך המסתיר את אור הנשמה, הופך להיות כלי לגילוי הנשמה. בזה בתחיית המתים. כלומר, עצם, יש שתי מערכות יחסים בין הנשמה לבין הגוף. יש מערכת יחסים של העולם הזה, ויש של העתיד לבוא. מצד האמת, הנשמה היא אור עליון כל כך, שברגע שהיא חלה בכלי כלשהו, היא איזה הגוף, היה ראוי שהגוף הזה יזדכך מאוד. ורק בגלל האפלה של העולם הזה, הגוף מאפיל על הנשמה. אבל אחרי שהגוף עובר את התיקונים שלו בקבר, והנשמה את ההערה הראויה לה בגן עדן, יוצא שכאשר היא חוזרת להעיר בגוף, משתנה מערכת היחסים הזו, ואז הגוף מזדכך מהמגע עם הנשמה. בעצם בגלל שהנשמה היא אינסופית, הגוף תמיד יש לו לאן להתקדם. לא, זה לא מה שאמרתי. לא, זה פירוש נוסף שיכול להיות נכון, רק שזה לא מה שאמרנו. כן, לא, זה לקחת את זה קדימה. אפשר גם את זה לומר. כן, כן, בהחלט, אפשר. כן. זה איפה מתאגים כל המשמעות? אה? בעולם הרוח. יש קוסמוס. אמרת, כי אתה החלטת שקוסמוס זה חומר.
וזאת מנין לך. זה מה שאתה רואה, נו, אבל יש גם דברים שלא, יודע, שמספרים שברוסיה הסובייטית היו מלמדים את הילדים שאין אלוהים. למה? איך יודעים שאין אלוהים? כי לא רואים אותו. אז ילד אמר, אבל גם את השכל שלך לא רואים. תרתי משמע. כן, אבל יש הרבה דברים שלא רואים. אז מה? וזה הם לא קיימים? למשל, אחד הדברים הבולטים ביותר שקיימים בעולם ולא רואים אותו, זה האהבה. זה לא להאמין, זה לדעת. זה הגיוני שהכל ישתנה, כי לא ייתכן שהעולם ימשיך להאפיל על זוהר הנשמה כפי שהוא קורא, כפי שקורא עכשיו. לא, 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 שום דבר לא ייעלם, אלא הכל ייתפס באופן אחר. למשל, אתה היום יודע, על פי המדע, שהחומר באמת איננו בכלל כפי שהוא נראה בעיניך. אבל אתה לא, אין לך חושים לתפוס את זה. זה יש לך ידיעה אינטלקטואלית, ניסיונית אולי, אבל אין לך חושים לזה. אבל יכול להיות שאנחנו נשנה את כל מערכת ההסתכלות שלנו על המציאות, ואז אולי נראה את העולם ברמה הביומולקולרית שלו, או אפילו ברמת חלקיקי היסוד שלו. יכול להיות. זה אותו הדבר. לא. הגוף הוא, גם עכשיו הוא לא אותו גוף. גם עכשיו החומר איננו מה שאתה רואה בו. זה מה שאתה חווה. אז החוויה שלך תשתנה. ממילא, הגוף יתברר סוף סוף שהוא לא מה שחשבת. משהו אחר. טוב, בואו נמשיך. מה? דוד הוא אישיות שנותן מקום לכולם. אני אסביר. דוד זה אישיות משיחית. מה זה משיח? משיח כתוב בחז"ל מה השם שלו. יודעים מה השם של המשיח? יש הרבה שמות. אחד מהשמות של המשיח זה בר נפלה. בר נפלה. בר נפלה. כן, זה שם יפה, לא? תנו את זה לילדים וזה. בר נפלה. מה זה בר נפלה? בין הנפלים. כשאתה אומר על מישהו שהוא נפל, זה כללה, נכון? שהוא בין נפל, עוד יותר כללה. בין נפלים, ממש לא יפה לדבר ככה, נכון? אז הגמרא שואלת, לחכם שאמר את זה, איך אתה קורא למשיח בר נפלה? הוא אומר, מה אני אעשה? זה פסוק מפורש. ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. צריך להבין, כן, מה הכוונה של הביטוי הזה. הכוונה היא שבמהלך ההיסטוריה יש הרבה ניסיונות להביא גאולה לעולם. אפשר לעשות רשימה ארוכה של כל הניסיונות שנעשו להביא גאולה לעולם. המכנה המשותף של כולם, שהם נכשלו. אז מה, לא נשאר כלום מכל הניסיונות האלה? מכל ההפלות המשיחיות האלה? המשיח הוא האישיות שיודע להשתמש בכל הנפלים כדי לבנות עולם שלם. כלומר, הוא הבן של הנפלים. אותו דבר, דוד המלך הוא אישיות שנותן משמעות גם למה שעשה אברהם למרות החיסרון, מה שעשה יצחק למרות החיסרון וכו'. הוא כולל אותה, מובן? טוב, נמשיך. לא, דוד המלך לא נפל, זה בדיוק העניין. לא, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, זה בכאילו כזה והכל בסדר, שדוד הוא עשה את זה כדי ללמד את כוח התשובה ועוד כל מיני דברים כאלה. תלוי איזה סוג חוטא. אם זה דוד המלך, הוא יודע לעשות את זה. אחרים לא יודעים לעשות את זה. ותראי, כי הגופניות של אדם הראשון קודם חטאו, היה כערך הרוחניות אשר לא עתה. צבע חשוב הרוחניות שלו איך היה, והתולדות של המעשים ההם עד איכן היה מגיע. ודי לומר מה שאמרו זל במאמר שזכרתי למעלה, ביקשו מלאכי השרת לומר לפניו קדוש. כלומר, זה מראה לך עד כמה אפשר להתפעל מאדם הראשון ומנה תדון למה שהיה ראוי להיות אלמלא לא חטא, שהיה מתעלה בעילוי הגדול שהיה מזומן לו. כלומר, אם המדרגה שלו בגן עדן זה בקושי נתפס על ידינו, קל וחומר המדרגה שהוא עתיד לעלות אליה. כי כמו שאנחנו רואים שהגופניות שלו של אז הוא כרוחניות של עתה,
נוכל להקיש מזה שהגופניות שלו, אם היה מתעלה, היה יכול להיות כערך הרוחניות של אז. כי כן הדברים מתעלים מעילוי לעילוי. ואומנם, זה כלל עניין שני העצים, עץ החיים ועץ הדעת. שוודאי, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. והעצים, עצים היו. והפירות, פירות. והאכילה, אכילה. אך, פירות דקים ואכילה דקה. מה שאין מחשבתנו מציירת, שאינה מציירת אלא דברים גופניים. אבל זה לא היה פירות גופניים. זה היה פירות כיפשוטו, אבל לא גופני. מובן? המילה כיפשוטו, לא לבלבל, אין פירוש המילה כיפשוטו חומרי. כיפשוטו, זה כיפשוטו. למשל, או מה זה עץ? עץ זה זכר או נקבה? אז מה הנקבה של עץ? עצה, יפה. כלומר, עץ זה תוכן של חוכמה. תראה? למשל, כן. אז מה זה לאכול? מה שבחוץ יהיה בפנים. כשאני לומד, אז זה נקרא לאכול. כן. זה כיפשוטו, כן. אכילה כיפשוטו. כן. מה לא כיפשוטו? להגיד שזה גופני. כן. אז מה מסתמת הבינה? למה מה? לא רק אוכלים, גם יש בינה שהיא מופיעה החוצה. בינה החוצה. צריך לבדוק. אני יודע איפה בסיפור של גן עדן נמצא הבינה. כתוב, ויבן את הצלע. בינה יתרה נתן בה. נכון? אמנם, הלא גם בפירות הגשמיים, יש הסגולות שמשתמשים מהם לרפואות ולדברים אחרים. כן, יש צמחים שמסביעים, יש צמחים שעושים אותך חולה, יש צמחים שעל ידם אתה רואה את כל מיני דברים שלא היית רואה בלי הצמחים. ולדברים אחרים, ויש בסגולות הטבעיים דברים נפלאים. גם העצים האלה היה בפריים סגולה. שחקק בם הבורא יתברך שמו, יש פה טעות אגב, כתוב יתברך עם דגש בתו, נכון? במהדורת רמחל, נכון רמחל. זה צריך להיות בלי דגש, בסדר? כי עץ החיים היה בפריו סגולה להכניס בלב הדעה הנכונה, והדבקות והאהבה אליו יתברך, והידיעה בדרכיו הקדושים. והיה שולל מן הנפש, התאוות הגופניות. וצדעת, להפך, היה פריו מכניס בלב התאוות הגופניות והחומריות וכל החטאים. ואם היה אדם הראשון אוכל מעץ החיים ולא מעץ הדעת, היה מתדבק והולך בקדושת קונו, ומתענג על הוד קדושתו לנצח נצחים בין מפריד. וכשאכל מעץ הדעת, נשקע בתאוות הגופניות ואהב החומריות. הנה כי כן מידה כנגד מידה, עבד יקר רוחניותו ונשאר גשמי כמספר הימים שנגזר עליו עד שיסבע פרי חטאו ושב ורפלו. זאת אומרת, מה אומר כאן הרמח"ל? האכילת עץ הדעת זה ההפיכה לגוף. מי אמר שיש לו תאוות גופניות? יש לו תאווה לעץ. נכון, אחרי שהוא אכל יש לו תאווה גופנית. ומה זה התאווה הגופנית? בעצם זה התאווה להפוך לגוף. כתוב גם כן על בני ישראל, והספסוף אשר בקרבו, אהו, אתה איתי? דברים איתך. יש בפרשת בעלותך, כתוב, והספסוף אשר בקרבו, התאוו תאווה. אז התאוו בשר, התאוו לחמניות, לא יודע מה, אבל זה התאוו תאווה. אז מסביר בעל לקצות החושן, שהכוונה שהם התאוו שתהיה להם תאווה. לא הייתה להם תאווה, אז הם התאוו תאווה. בעצם זה אותו דבר, כן. אז אדם הראשון הוא רוצה את העץ, כי אין לו תאווה. אז הוא מתאווה לתאווה.
למה הוא רצה? יש כל מיני ספרות. יכול להיות שהוא חשב שזה יותר גדול לעבור דרך התאווה. כן. מה? מה השאלה? מהחומר? מהאדמה, אבל מי אמר שמהחומר? זה לא החומר. לא כביכול, הוא נהיה חומר. זה הכוונה לאכול מעץ הדעת. עץ הדעת הפך אותו לגוף. אמרנו את זה כבר. למה שנחזור על זה עוד פעם? בגלל שאתם מפקפקים, אז צריך לחזור על זה עוד פעם? הרי זה תהיה אותה תשובה. אלא אם כן תדרשו שאני אתן תשובה אחרת. בסדר? טוב. שמה? כן, אבל זה לא היה בבריאה של אדם הראשון. זה כשהוא לבש כותנות אור אחרי אכילת עץ הדעת. כן. לא הבנתי. מה היה נתון היסטורי? אז זה לא היסטורי. זה מטה-היסטורי, מטה-פיזי. So what? למה תמיד היה... טוב, למה זה חטא? כי כשאני... זה מתואר בתור חטא, אני אגיד לך למה. כי כשאנחנו מתנהגים כמו אדם הראשון, אצלנו זה חטא. והתורה ניתנה עבור קורא שחי אחרי הנפילה הזאת. נכון, אבל אם אני אעשה, אם אני אעשה מה שאדם הראשון עשה, אז אצלי זה באמת חטא. לעבור לדבר, על דבר השם. ברגע שאני עובר על דבר השם, אני נשאב אל החיים הגופניים והם שולטים בי. זה עבורנו. נכון. יפה, כן. זה נכון. נכון, נכון. לא. זאת אומרת לא. לא אמר חטאים, הוא אמר תאוות. ובעקבותם כל החטאים. נכון. אני יכול להגיד שבין הרגע של נחילת הפרי ועד הקודולת אור, יכול להיות שיש שם אין סוף זמן מלא. זה לא בזמן בכלל. לא, אבל איפשהו פתאום כן זמן. זה לא בזמן. זה אמרנו שמית האור הוא עשה מהאדם הפרי היסטורי. עד הקודולת אור, אני מבין. כן, זה פשוט שם התחיל בדיוק. מהקודולת אור, אבל לא לפני כן. אבל זה לא מתואר שם בכלל. זה לא מתואר בכלל בפרשה. אז למה בכלל לומר שעבר זמן שם? לא מתואר בכלל שום זמן שם. מאדם הפרה-היסטורי. יכול להיות, אז מה? אבל זה, התורה לא דיברה על זה. התורה לא דיברה על התקופות הפרה-היסטוריות שהביאו לכותונת אור הזאת. אבל בין האכילה לבין הכותונת אור יכול להיות שעברו מיליוני שנים. לא. כי האכילה היא לא בזמן. האכילה היא בגן עדן. אז אחרי האכילה רק אז התחיל הזמן ואז אני יכול להגיד שבשנה... מכותונת אור ואילך יש לך זמן פיזיקלי. מי שהשם רצה לייצר את זה. לא, אז זה זמן של מיליוני שנים, זה אתה לא יודע, התורה לא דיברה על זה. נכון, אבל
בסדר, זה לא קשור לאכילה. מתי אנחנו צריכים לעשות מה שהוא עשה לפני? זה לא בסדר. מה שהוא אמור לעשות, זה קיום המצוות. איזה חיים היא? מה? בעולם הזה. אז מהעולם הזה נגיע, מי נקפוץ מעל הדרגה? אולי, אולי נעבור באמצע דרך הגן עדן. כן. כנראה שהוא חשב שזה יותר טוב שיהיה לו גוף. יכול שהוא חשב שזה יותר טוב שיש לו את האהבות. התאהבות האהבה. לא הבנתי. אולי הוא הבין כן נכון מה הוא צריך לעשות. הוא רצה לראות איך זה לאכול את עץ הדעת בלי עץ החיים. זה לא חוכמה עם עץ החיים. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. זאת אומרת, צריך להיכשל בהם. כן, הוא ידע שזה חטא. כן, אבל זה היה חטא הכרחי. לפי הכוונה של הקדוש ברוך הוא. כן. אז זהו, זה לא חינוכי לומר ככה, אז אנחנו לא נאמר. טוב, בואו... מה? חטא הכרחי, סליחה, אני לא יודע. חטא הכרחי, הכוונה, שבעצם עבדו עליו. הפילו אותו. הפילו אותו בתיק. זה כמו שמשל כתוב, רש"י מביא בסיפור של המטה שמשה היכה בסלע, שמשה חיפש את הסלע, והסלע הלך ונעלם לו. אז הוא הלך והיכה סלעים אחרים, וזה לא הלך. עד שחזר הסלע הזה, ואז הוא היכה בו ויצאו מים. בקיצור, הפילו אותו. לא משנה. אתה אמרת לשון רבים לפני כן. לא, הוא היה חייב להיכשל. זה מה שכתוב, נורא עלילה על בני אדם, בעלילה באתה על אדם הראשון. שהרי לכל זמן ועת לכל חפץ. זמן היה לו אדם הראשון להיכנס לגן עדן, זמן היה לו שיצא ממנו. ויש גם כתוב במדרש שאדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, אם לא רצית שיצא מגן עדן, אז למה בראת את העולם שמחוץ לו? נכון. נכון. טוב. לא. זה באמת שאלה גדולה, שאלת הידיעה והבחירה. זה כפוי וזה רצוני. זה תמיד השאלה המפורסמת, איך אפשר שתהיה גם ידיעה וגם בחירה. גם עכשיו יש לנו שאלה כזאת. אנחנו בעלי בחירה חופשית, והקדוש ברוך הוא יודע מה נבחר. אז זו השאלה של ידיעה ובחירה. אבל אמרנו שהוא היה צריך לבחור את הבחירה הזאת. טוב, אז זה נשאר בסוד של הידיעה והבחירה. ונשאר גשמי במספר הימים שנגזר עליו, עד שיסבע פרי חטאו, ושב. הוא אומר, יעשה תשובה, ורפא לו. הכלל הגדול, כיוון שלקה הרי הוא כאחיך, אז ישוב לאיתנו, וגם ישתלם מציאותו, מה שלא נעשה. והנה, מה? מה יש להסביר? מה זה? כן, הוא הפך להיות גשמי. במספר הימים שנגזר עליו, כלומר לתקופה שהוא צריך לעבור את זה, עד שיסבע פרי חטאו, ושב, יעשה את תשובה. ורפא לו, זה ירפא אותו מחטאו. עכשיו אנחנו צריכים לסבוע מפרי חטאו. זה מה שקורה עכשיו. ודאי, הקדוש ברוך הוא הבטיח שיעשו תשובה בסבכית הימים וכו'. זה לא רק בן אדם, זה כולנו.
זה רק בן אדם אחד. כלומר כולנו. כן. כיוון שלקה לא הוקרה, כיוון שלקה כל ה-6,000 שנה עובדת כמו שאמרו, אז אנחנו נחזור למצב של אדם הראשון, שעכשיו נקפוץ למצב שכבר... שאלה זו נשאלה לפני 5 דקות. כן. כן, טוב, והנה. כל זה הוא החלק הראשון של הרע. מה החלק הראשון של הרע? ההפסד. בסדר? מה החלק השני? ההשחתה. לא ההפסד, הכוונה מיעוט השלמות. היעדר שלמות. היעדר שלמות זה סוג ראשון של רע. זה נגיד, למשל, יש לך גרעין של חיטה. הוא חסר, למה? הוא עוד לא גדל, הוא הפך להיות שיבולת. אבל הוא לא חס... הוא לא... זה לא משחית. הוא חסר השלמות. או להבדיל, קמח. עוד לא עשינו מזה לחם. אבל קמח זה לא משחית. אבל יש גם כוח נוסף של רע, שזה ההשחתה. שזה עיקר הרע שאנחנו פוגשים בעולם. אבל זה השלמות שלו, לא שלמות השלמה שלו. אמרנו שחתול הוא שלם, נו, ואז? טוב, אתה שואל שאלה אחרת. האם השלמות יש לה סוף או אין לה סוף? טוב. והנה כל זה הוא החלק של הרע, החלק הראשון של הרע. והשני הוא ההפסדים וההשחתה כמו שבער. ותדעי. אז יש הרבה רע בעולם, הרבה מאוד רע. פשוט אפשר לקרוא את העיתונים ולראות את זה. מה אתה אומר? הראשון זה זה שהוא חסר לו דרגה להגיע. נכון. אותו דבר. גם זה וגם זה. והשני הוא ההפסדים וההשחתה, כמו שבארנו, ותדעי. שאין ההפסדים נופלים, אלא בצורה השפלה הזאת החומרית, ובכל צורה מעולה מזאת אינם נופלים. כלומר, כדי להיות רשע, מרושע, מזיק, צריך להיות בגוף. ובאדם הראשון עצמו, ביותו בצורה מתוקנת ומעולה יותר, כמו שבארנו, לא היה שום חולי ושום נזק נופל בו. ואומנם כל זה הוכן מתחילה ודאי, ובריאת הרע עצמו נעשה כל אלה בחוק הטבע הכללי, כמו שבארנו. אף כי כבר שמעת היות באדם השפלה קדומה מאת יבריאו, אם כן, כבר נעשתה זאת לא ודאי. כלומר, כן, מה? במצב שהוא היה בו, אדם ראשון, הוא היה גם יכול לחיות בנצח? כאילו שהוא היה לו שלם? זה מצב לא ברור. כי מצד אחד אומרים, אם היה אוכל מעץ החיים, היה הופך להיות נצחי. אם אוכל מעץ הדעת, מת. ואם הוא לא עושה לא זה ולא זה, הוא מת אחרי הרבה זמן. מה? נכון, זמן רוחני. מה? זה בגוף. נכון, אבל כדי שזה יחול בנו, אנחנו צריכים להיות נתונים בגוף. ישויות רוחניות לא יכולות להשחית, לפי רמח"ל, לא יכולות להשחית אלא בעולם הזה הגשמי. הם לא, אבל הם לא יכולות להצליח להשחית אם אין גוף שזה יחול בו. ודאי גם חומרי אחר, אנחנו רואים שיש בעולם הזה הרבה השחתה גם בלי אדם. נכון? כן? אם אמרנו שזה היה חטא חטאי של אדם הראשון, זה לא משנה הסיבה של קודם שאלו למה הוא אחר. כי זה עניין אותם. כלומר, מה זה משנה השאלה למה הוא אכל? היא נשאלה כי יש אנשים שזה מעניין אותם. שינה משהו על הגדר השם, הכוונה של האדם הראשון בעת המעשה?
לא הבנתי, האם זה שינה? זה לא משנה, כי סוף סוף האדם צריך לאכול מהם. אז לא משנה, עכשיו אני בתור אדם... אני רוצה להבין איך האדם מתפקד. ונמצא. בסוף נגיע. כן. לא, לא, לא. לא, אני אסביר. יש לפעמים, למשל, אתה מכיר, יש ספר נפלא בתנך ששמו שיר השירים. זה שיר אהבה, נכון? יש רק בעיה אחת. זה שיר אכזרי נורא. כשהוא רוצה לפגוש אותה, היא לא מוכנה. כשהיא רוצה לפגוש אותו, הוא לא פה. לא נפגשים. נכון? לפעמים נפגשים קצת, נפגשים לדק, נפרדים לעד. כלומר, רוב הזמן בשיר השירים לא נפגשים, רק לזמן קצר ביותר, ושוב צריך לברוח. נכון? רק בסוף הספר, סוף סוף, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני. כלומר, הדוד והרעיה סוף סוף נפגשים, ועכשיו כולם רק מחכים שהיא תגיד משהו. ומה היא אומרת? ברך דודי. ודמי לך ליצי או לאופר הילים על הרי בסמים. סקנדל. מה ככה מסתיים שיר אהבה? מה עושים אחינו הספרדים אחרי שאומרים את הפסוק הזה? חוזרים לפסוק היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השמיעיני. למה עושים את זה אחינו הספרדים? פשוט הם רוצים לומר... הפרידה הזאת היא קצרה, זה כדי לשוב מיד. אז מה ההבדל בין פרידות של כל השיר לבין הפרידה שבסוף השיר? הפרידות של כל, שלפני השיר, שלאורך כל השיר, זה פרידה של סבל. ואילו הפרידה שבסוף השיר זה משחק. כמו המשחק בין האוהבים שנפרדים זה מזה מרוב אהבה. בסדר? זהו, זה אותו דבר. העלייה האינסופית, שאתה אומר שהיא באה מבני איזשהו חיסרון, אבל זה חיסרון של שעשוע. בסדר? ונמצא, אני בקושי מאמין שאנחנו ממשיכים, ונמצא, שחידש מתחילה האדון ברוך הוא ההשפעה הצריכה להוויית האדם במציאותו השלם והמעולה, והרי זה מציאות עליון בכוח אל האדם, ואחר כך, רצה להשפיל מציאותו שלא ייבעלו יראוי לו, אבל פחות מזה, כדי שישאר לו מקום להשלים עצמו בהתעלותו, אל המדרגה העליונה היא הראויה לו, שזה המצב בגן עדן, והנה ההשפעה היא הנשפלת תחילה, ותש כוחה ונשפל ערכה וחוקה, שלא תהיה עוד מולידה האדם בעילויו זה, אלא בהשפלתו וחסרונו. והעיקר הוא שתהיה ההשפעה הזאת נמנעת מלהוליד תולדתה בעילוי ושלמות, לא מפני שלא יהיה בחוקה אלא כוח קטן ומועט, כי זה לא היה נקרא השפלה, אך שתהיה המניעה חוץ ממנה, דהיינו שאף על פי שמחוקה היה ראוי להיוולד ממנה התולדה השלמה, יעדר דבר זה ממנה מחמת הרע המחודש שגורם לה ההשפלה הזאת. כלומר, הנשמה... גם כשאדם עושה מצוות, היה ראוי שמיד יופיע עליו אור גדול ועצום בבחינת גן עדן, וזה לא קורה. נכון? זה לא קורה. אז מה קורה עם כל הזכויות של האדם? נגנזות. שומרים את זה בקופת גמל לעתיד לבוא. בסדר? והרי זה כעניין הכתובים, צור ילדך תשי, מבלתי יכולת השם. הנדרשים אצל חז"ל כביכול תשש כוחו כנקבה. מה זה הנקבה? הנקבה זה אדם, אבל זה אדם חלש מבחינה פיזית. ובישפל ההשפעה בתשות כוחה, אז נמצא מקום לרע ממש וכמו שבארנו. ואבוא עתה אל עניין שהזכרתי בלך בתחילה, והוא. שלא חקק אדון ברוך הוא ביטול והפסד לבריות, לבריות שלמות, כי אם לבריות בלתי שלמות. כלומר, כשהבריאה כבר שלמה, אין יותר הפסד. אין מחלות, אין שכחה.
שעל כן כשישתלמו הבריות לעתיד לבוא, לא יהיה עוד ביטול כלל. ומה שאני צריך לבאר לך אתה, הוא מהו החיסרון הזה של השלמות המוליד הביטול. ותראי פה חוכמה עמוקה בעניין הנהגתו יתברך וגודל יקרם של ישראל. כלומר, עכשיו אנחנו עושים טיול בתוך הרע של ההשחתה. עד עכשיו עשינו בתוך הרע של היעדר השלמות. עכשיו אנחנו מטיילים בתוך ההשחתה. ישראל זה עם ישראל. של וגודל יקרם של ישראל. אתה תראה, זה תפקיד חשוב של העם היהודי. נכון. אמרה הנשמה, כבר אין כל, זה קוף קו זין, כבר אין כל תאוותי אלא לדעת הדברים בשלמות על בוריים, דבר דבר ותולדותיו. על כן אשמח מאוד בידיעה זאת שתודיעני. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד כמה דברים חשובים. מה שנקרא הפירוד והייחוד. כן, העולם הזה הוא עולם של פירוד. אבל בתוך הפירוד יש גם פעולה של ייחוד. מה? קונניות, אבל קונניות מכוונות לייחד. למה אני מתכוון? למשל, אני חש בתוכי ערכים סותרים. נכון? למשל, יש ערך לאהבה, יש ערך למלחמה. המלחמה זה הפך האהבה, והאהבה זה הפך המלחמה. איך הגויים בימי קדם פתרו את זה? אמרו, יש אל למלחמה, יש אלה לאהבה. ומכיוון שהם פועלים בקרבי, בתוכי יש מאבק, יש מתח בין שני הערכים. כמו כן גם, יש בתוכי אצילות נפש. בתוכי יש גם שפלות נפש. אז מוכרחים לומר שיש אל לאצילות הנפש, ויש גם אל לשפלות הנפש. אפולו דיוניסוס, ככה הם קראו לזה, נכון? אז מה התורה חידשה? שיש אל אחד. אבל איך יש אל אחד? יש רק ערך אחד? או שיש יכולת דרך אמונת הייחוד לחבר את כל הערכים, שהם לא יסתרו זה את זה, אלא ישלימו זה את זה. אני לא יודע, זה באמת בעיה גדולה. איך האהבה והמלחמה יסכימו? יש במילה מלחמה, מבחינה לשונית, דבר מעניין. מלחמה זה מלשון הלחמה. להלחים זה לחבר. אני נלחם בך, אבל עצם זה שאני נלחם בך, זה כבר מחבר אותי אליך. בסדר? אז יש כבר בכל מלחמה איזו שאיפה פנימית של אהבה. כן, פרויד עשה מזה סיפור שלם, אירוס תנאטוס, כל הדברים האלה. חלקי הבריאה הזאת, מי שמביט עליהם... כן, יש גם מלחמה, קשה כמוות אהבה. כן, יש ביטוי כזה בסלנג הישראלי, נכון? אני מת עלייך. יש גם צד כזה, נכון? אז יש גם וגם. אמר השכל, חלקי הבריאה הזאת, מי שמביט עליהם לפי ראות עיניו, בתחילה לא יראם אלא עניינים מפוזרים ומפורדים. פירוש, בלתי מתקשרים כולם אל תכלית אחת. אלא כל אחד עניין בפני עצמו, לתכלית מיוחד, נשלם בעצמו, בלתי שיצטרך לחברו. גם יש אנשים שמתעניינים בדבר אחד. למשל, אחד רוצה שלטון. השני רוצה כסף. השלישי רוצה עוצמה. הרביעי רוצה שקט. כל אחד יש לו את העניינים שלו. כן, אבל אז יוצא שכל הערכים האלה לא ברור שהם מכוונים לדבר אחד. אותו דבר גם בבריאות. למשל, איזו גלקסיה מקייפת לה בכמה מיליארדי שנות אור מפה. מה לה ולגלקסיה האחרת, שנמצאת כמה מיליארדי שנות אור ממנה? כן?
אז בעצם אנחנו לא רואים שיש איזושהי אחדות פנימית בתוך הבריאה. כן. כי בלי זה, זה העולם הוא טרגי. עולם שבו אין אחדות הוא עולם קרוע. ואין עושר כשיש קרע. אתה יודע, העולם טרגי זה סותר פסוק מפורש בתורה. בראשית ברא אלוהים. כלומר, אם אלוהים ברא, אז ודאי שהוא מתכוון שהכל לטובה. לא משנה, אתה צריך להגיע. איך אומר רמח"ל בתחילת מסילת ישרים? הדרך להגיע לעולם הבא זה העולם הזה. אז לא יכול להיות שאתה מפריד לגמרי. כן? זה הכל, הקדוש ברוך הוא ברא גם את העולם הזה. אתה יודע, אני בדקתי את זה. כן? מה? נראה לו שהוא עושה רק דבר אחד. מה? כן, יש דמיונות. הדמיונות זה לא אמת. בסדר, מי אמר שזה טוב לרצות מה שהוא רוצה. או שהוא, לא כל אדם יודע מה הוא רוצה. יש אדם שרוצה ויש אדם שבאמת חושב שהוא יודע מה הוא רוצה. אפשר, לא, לא, זה לא נכון שאי אפשר לדעת, אבל זה לא דבר מובן וטריוויאלי. בסדר? אז גם החתולים והכלבים, לא אכפת להם אחד מהשני. נכון? טוב. מה? אה? לא, הכונניות זה מראה שיש תהליך שנראה מאופך מן התהליך הכללי. ואז אומרים לך, לא, בכונניות הכל מכוון להגיע לתכלית. אבל פה מה שמיוחדש זה שהתכלית היא החיבור, האחדות של כל הערכים. זה לא אמרנו בכונניות. נכון, יפה. כן, אלא כל אחד ואחד עניין בפי עצמו, לתכלית מיוחד נשלם בעצמו בבלתי שיצריך לחברו. כי כל כך מינים בדומם, כל כך בצומחים, כל כך בבעלי חיים, אין ביניהם קשר ויחס שיצטרכו להיעזר זה מזה, ושיתקבצו לתכלית אחת. כן? למרות שהיום אנחנו מתחילים להבין שיש מה שנקרא מעגל אקולוגי, ושיש שרשרת מזון, ועוד כל מיני דברים כאלה. אלא כל אחד נברא למה שנברא, וענייניו משלימים לתכלית המכוון בו לא יותר. עם כל זה, ההדרגה המסודרת נראית בכל הטבע ודאי. כלומר, אם תתבונן בגדול, אתה כן תראה את זה, שיש גם מדרגות מדרגות, וכל מי שיקח בידו להתבונן מציאות הנמצאים, ימצא עם הכל בהדרגה, כשיתחיל משמע השמיים וירד עד הארץ מתחת, להתבונן בכל המינים, ימצא עם כולם זה תחת זה בהדרגה מסודרת אל נכון. אך... גם. אך מי שמעמיק בחוכמה ימצא היות כל הנמצאות כולם מתקשרים קשר גמור זה בזה. שכולם צריכים להשלים העניין שאליו כיוונה חוכמה עליונה בבריאה, וכולם מתקבצים לתכלית אחת, שתנאיו רבים וסדרם עמוק מאוד, והם הם כל חלקי הבריאה הרבים האלה. הנה, על כן התייחסו כולם אלה לאלה, בסדר שרצתה המחשבה העליונה. ומכולם... יצא הפרי הטוב הראוי לצאת מן הבריאה. כן, מה? אנחנו למדנו שכאן אני מסתכל בטבע, אני כן רואה את זה. אלא אם כן אתה מעמיק. אם אתה תעמיק. לא, יש מבט שטחי ויש מבט עמוק. צאו להיום, שלום.